שלום לכולם, אנחנו בשיעור 13 במבחן מפמ"ר, פרק ב', ויש לנו פה רבע ועוד 5 חלקי 4x בריבוע מינוס 100 שווה ל-2 חלקי 10 מינוס 2x. אז בואו נתחיל. פה אני רואה שה-4 הזה, אני יכולה להוציא אותו כגורם משותף, וגם פה אני יכולה להוציא את ה-2 בתור גורם משותף. אז בואו נעשה את זה, רבע ועוד 5 חלקי 4, אמרתי שאני אוציא גורם משותף, כי הוא מתחלק גם ב-4 וגם ב-100 מתחלק ב-4, אז x בריבוע מינוס 4 נכנס ב-125 פעמים, שווה ל-2 חלקי, אמרתי שפה אני אוציא 2, 2 נכנס ב-10 5 פעמים, מינוס x. כן? ועכשיו, אז ה-2 הצטמצם לי, ורבע, ועוד 5 חלקי 4, x בריבוע מינוס 25, שווה ל-1 חלקי 5 מינוס x. אני עכשיו רוצה להעביר את כל השבר הזה לאגף שמאל, אז אני אפחית אותו, מינוס 1 חלקי 5 מינוס x, משני אגפי המשוואה, ואני אקבל רבע ועוד 5 חלקי 4 כפול x בריבוע מינוס 25, מינוס 1 חלקי 5 מינוס x, שווה ל-0. עד עכשיו זה ברור, נכון? אבל יש לי פה משהו שנקרא x בריבוע מינוס 25, אני יכולה לכתוב אותו כ-x בריבוע מינוס 5 בריבוע. וזה a בריבוע מינוס b בריבוע, יש לנו נוסחה כזאת, a מינוס b כפול a פלוס b. אז אם אני יכולה לכתוב את זה, את x בריבוע מינוס 5 בריבוע, אני יכולה לכתוב כ-x מינוס 5 כפול x פלוס 5, נכון? ה-x שלי זה ה-a, ה-5 זה ה-b, אתם רואים? אז אני אכתוב את זה רבע ועוד 5 חלקי 4 כפול x מינוס 5 כפול x פלוס 5 מינוס 1 חלקי 5 מינוס x. ו 5 מינוס x. אז מה אני אעשה עכשיו? מה אני יכולה לעשות? אני יכולה להכפיל פה את המונה ואת המכנה. אם אני אכפיל את המונה והמכנה במינוס 1 כפול מינוס 1, אני אקבל פה, כל זה שווה ל-0, כן? אני אקבל פה רבע ועוד 5 חלקי 4 כפול x מינוס 5 כפול x פלוס 5 שווה, מינוס. פה יש לי מינוס 1 במונה, ובמכנה אני אכפיל מינוס 1 כפול 5 זה מינוס 5. מינוס 1 כפול מינוס x זה פלוס x. אתם רואים? כל זה שווה ל-0. מה כתוב לי פה? x מינוס 5. אני אעתיק את זה שוב. רבע ועוד 5 חלקי 4 כפול x מינוס 5 כפול x פלוס 5 מינוס מינוס 1 חלקי מינוס 5 פלוס x, אני יכולה לכתוב את זה x מינוס 5, זה אותו דבר. וכל זה שווה ל-0. עכשיו, יש לי מכנה משותף. מה המכנה המשותף שלי לכל זה? 4 כפול x מינוס 5 כפול x פלוס 5. זה המכנה המשותף. מה חסר לי ברבע הזה? זה 1 חלקי 4, אז את ה-4 כבר יש לי. מה שחסר לי זה x מינוס 5 כפול x פלוס 5. כל זה פלוס, כן? מה שכתוב פה פלוס. 5
מינוס, מה חסר לי פה? כאן חסר לי 4, כפול x פלוס 5. אבל פה יש לי כפול מינוס 1. אז זה יהיה ככה, בסוגריים, וכל זה יהיה שווה ל-0. אני ארים קצת את המסך, ו... אני יודעת ש-x מינוס 5 כפול x פלוס 5 זה x בריבוע מינוס 25. פלוס 5, מינוס, פה יש לי 4 כפול מינוס 1 זה מינוס 4, כפול x פלוס 5. חלקי 4 כפול x בריבוע מינוס 25, נכון? x פלוס 5 כפול x מינוס 5, זה שווה ל-x בריבוע מינוס 25, ומה יש לי פה? x בריבוע, זה שווה x בריבוע, מינוס 25 ועוד 5 זה מינוס 20. מינוס, מינוס 4x, מינוס 4 כפול פלוס 5 זה מינוס 20. חלקי 4 כפול x בריבוע מינוס 25. וזה שווה ל-0. בואו נפתח את הסוגריים. במונה x בריבוע מינוס 20. מינוס כפול מינוס 4 זה פלוס 4x. מינוס כפול מינוס 20 זה פלוס 20. חלקי 4 כפול x בריבוע מינוס 25. כל זה שווה ל-0. מינוס 20 פלוס 20 מצטמצם, מתבטל, זאת אומרת, זה 0, ונשאר x בריבוע פלוס 4x, כן, x בריבוע פלוס 4x, חלקי 4 כפול, 4 כפול x בריבוע מינוס 25, וזה שווה ל-0. אם אני עכשיו מוציאה גורם משותף, כן? x כפול x פלוס 4 חלקי 4 כפול x בריבוע מינוס 25 שווה ל-0. נעבור דף, יש לנו את הדף הזה. אז פעם אחת x יהיה שווה ל-0. אני קודם רוצה להראות לכם משהו. מה שאני אעשה, אני אכפיל עכשיו את שני אגפי המשוואה ב-4 כפול x בריבוע מינוס 25. שני אגפים. אז x כפול x פלוס 4 כפול 4 כפול x בריבוע מינוס 25 חלקי 4 כפול x בריבוע מינוס 25. כל זה שווה 0 כפול משהו זה 0. אז זה וזה מצטמצם לי, ונשאר לי x כפול x פלוס 4 שווה ל-0. פעם אחת x שווה ל-0, ופעם אחת x פלוס 4 שווה ל-0. אני אפחית 4 משני אגפים, ואני אקבל x שווה למינוס 4. בסדר? אז זהו, זאת התשובה שלנו, אבל מה שביקשו מאיתנו פה, אמרו לנו שגם מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לפתור את תחום ההצבה. אז בואו נפתור את זה. תחום ההצבה. אני אומרת ש-4 כפול המכנה x בריבוע מינוס 25, אסור לו להיות שווה ל-0. בסדר? אני עכשיו מחלקת ב-4 את שני אגפי אי השוויון הזה. מחלקת ב-4 ואני מקבלת x בריבוע מינוס 25 לא שווה ל-0. אני מפרקת את x בריבוע מינוס 25 ל-x בריבוע מינוס 5 בריבוע. לא שווה ל-0. זה x מינוס 5. כפול x פלוס 5 לא שווה ל-0.
פעם אחת x מינוס 5 לא שווה ל-0, פעם אחת x פלוס 5 לא שווה ל-0. כאן אני מוסיפה 5 לשני אגפים כדי לבודד את x. אני רוצה לדעת למה שווה x. פה x שווה ל-5. וכאן אני אפחית 5 משני אגפים כדי שישאר לי x בצד, באגף שמאל. אז x שווה למינוס, לא שווה, אסור לו שהוא יהיה שווה, כן? אסור להם להיות שווים. כי אם הם יהיו שווים, כל השבר הזה לא תהיה לו משמעות. אז זה תחום ההצבה, אתם רואים פה, תחום ההצבה, x לא שווה ל-5 ו-x לא שווה למינוס 5. ומה שאנחנו קיבלנו, הפתרון שלנו זה x שווה ל-0 ו-x שווה למינוס 4, והם כולם בתחום של שיש לשבר הזה משמעות. וזהו, הסתיים השיעור. להתראות בשיעור.